אז מה קורה? אז בטוח יצא לכם לראות בשבועות האחרונים מלא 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 סרטונים ברשת על המותג החדש של Lady Gaga House Laboratories. כשאני שמעתי שליידי גאגה הולכת להוציא מותג איפור, מצד אחד אמרתי, די, נו, כמה זמרות יכולות להוציא מותגי איפור. מצד שני אמרתי, וואו, אני כל כך מתרגשת, כי בטוח ליידי גאגה הולכת להוציא את הדברים הכי משוגעים, הכי מטורפים שראינו בעולם האיפור, וזה הולך לעשות מלא מלא באז. עכשיו, אני מרגישה שזה גם לא מקבל כל כך הרבה באז כמו שכשריאנה השיקה את המותג שלה. כשריאנה השיקה את המותג שלה, כל העולם ואשתו דיברו על זה, לא רק בתוך עולם הביוטי ביוטיוב, באמת כל העולם. אני זוכרת שראיתי כתבות בחדשות כאן בארץ על זה שריאנה הוציאה מותג איפור. אף אחד לא מדבר על זה שליידי גאגה מוציא איפור, חוץ מכאן ביוטיוב, שזה נורא נורא מוזר. כשסוף סוף נכנסתי לאתר להזמין בעצמי, קצת התאכזבתי כי אמרתי, מה, כאילו מה הקשר ליידי גאגה והיא הוציאה כולה אייליינר וכמה גלוסים ועפרונות לשפתיים וכמה צלליות קרם, מה? זה לא מעניין. חיכיתי כל כך הרבה זמן בשביל ליידי גאגה בשביל זה, זה לא מעניין. אני גם רוצה להגיד לכם עוד משהו. יש משהו במסר שהיא מנסה להעביר, ובווייב באתר עם כל מיני מסרים כאלה מעצימים של be who you want to be. כאילו, לזה חיכיתי? Like boring. אבל אני כן יכולה להגיד שזה יפה. כשקיבלתי את זה במציאות, אמרתי, אוקיי, זה באמת באמת יפה. כאילו, זה נראה טוב, זה נראה פיין, זה לא נראה צ'יפ, זה יפה. אבל עדיין זה כאילו לא משדר לי את ליידי גאגה, ויש בעיניי סטייה מאוד גדולה בין מה שהיא רוצה לשדר עם המותג למה שבפועל כרגע זה משדר. Now, with that being said, עדיין הופתעתי מאוד מאוד לטובה לגבי כמה דברים לגבי המותג. קודם כל, free international shipping מעל $75, שזה מעולה ממש ממש כאילו שפו. הם כותבים באתר שלמשלוח בינלאומי, זאת אומרת עד לכאן לארץ, כתוב 2-3 ימים כאילו לקבל את ההזמנה וכולי, עד שהם מוציאים את זה, ואז עד שבועיים עד שזה יגיע ליד. אצלי אני חייבת להגיד שזה לקח משהו כמו 3 ימי עסקים. זה מטורף, אני לא מבינה איך היא הצליחה לעשות את זה. זה משהו שבתור בעלת של מותג בפני עצמי, זה משהו שמאוד מאוד מעצבן אותי, כי כאן בארץ אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו כל כך תלויים בחברות המשלוחים שלוקחים מחירים נורא נורא גבוהים בשביל משלוח כאן בתוך הארץ, וגם חברות המשלוחים כאן בארץ לא עובדים במהירות כזאת. גם אם אני עובדת עם חברת המשלוחים הכי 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 טובה, שבאמת אני ממש מרוצה מחברת המשלוחים שלי, עדיין זה לוקח מינימום יומיים עד שזה מגיע. כאילו מספיק שאני שולחת את זה מפה וזה צריך להגיע לשם, לשם, בצד השני של הכביש, זה כאילו לוקח להם יומיים עד שהם אוספים את זה, עד שהם שמים את זה במחסן. כאילו, למה? למה אנחנו כל כך איטיים בדברים האלה? וזה משהו שממש מחוץ לשליטה שלי בתור בעלת מותג, כי אין לי משלוחים בפני עצמי. Anyways, מותגים כאילו בינלאומיים בארצות הברית, כאילו הם יכולים לעשות את זה, הם יכולים להתחייב שזה יגיע תוך כמה ימים עד לישראל, כולל לעבור במכס, כולל הכל. אני מקנה, אני באמת כולי קינה, כי קיבלתי את זה כל כך מהר. וגם חשוב לציין, כשנכנסתי לאתר, האתר זיהה את ה-IP שלי שאני מישראל, ובעצם האתר הוא במחירים בשקלים, ככה היה לי מאוד מאוד נוח להבין מה המחיר וכולי. לגבי מחירים, אז באמת הופתעתי שהמחירים לא מאוד יקרים, במיוחד אם אנחנו נשווה את זה לבאמת מחירים בשקלים למה שקורה כאן בארץ. המחירים בעיניי סבירים, מחירי ספורה נקרא לזה. צללית קרם לעיניים עולה $20, שבשקלים המחיר הוא 76.26 שקלים, בעיניי באמת מחיר מצוין, אם המוצר טוב, כן, בוא נדבר על זה אחר כך. וגלוסים שהם $18 אמריקאי, שזה 69 שקלים. את האייליינר לא הזמנתי כי אני הרגשתי ש... כאילו, כל זה בשביל כאילו אייליינר, למרות שאחרי שראיתי סרטונים של אנשים אחרים, אני ראיתי שהם ממש ממש מרוצים מהאייליינר, אז אולי אני כן אנסה את זה. ואת העפרונות לשפתיים, אני לא יודעת למה, זה פשוט כאילו לא דיבר אליי, אמרתי, יש לי מספיק עפרונות לשפתיים, ממש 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 מצוינים. לא יודעת, כאילו, לא דיבר אליי. הזמנתי 3 ליקוד... רציתי להגיד ליקוד ליפסטיק, that's not right. הזמנתי 3 צלליות קרם לעיניים, מה שהיה נראה לי הכי מרגש. את הזהב ויתרתי עליו, כי אמרתי, יש לי כל כך הרבה צלליות קרם בזהב. ההפך, אני רוצה ללכת על דברים קצת מחוץ להרגל ולנורמה שלי, ואני ממש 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 שמחה שלקחתי אותם. אז בואו נדבר עליהם רגע. שמעתי ברשת המון המון השוואות לסטילה לצלליות קרם עם הנצנצים, הגלם אנד גלו. אני חייבת להגיד לכם שבעיניי
אלה לגמרי לגמרי לוקחים אותם. הירוק הכהה הזה שקוראים לו דיינסטי, שהוא פשוט באמת מושלם, מושלם. כשראיתי את זה באתר אמרתי אוו! כשהנחתי קודם כל את הירוק על האפף, אני לא האמנתי כמה שהוא מרוכז בצבע ופיגמנט. הוא היה נורא נורא נוזלי בהתחלה, אבל בכל זאת היה נורא קל, גם האפליקטור היה לי נורא נורא קל להשתמש בו כדי לחסות את האפף. אני שמעתי הרבה אנשים אומרים שהם לא יכולים להגיע בפני עצמם, חייבים לשלב אותם עם צלליות וזה, ולשים אותם כטופרים. אני לא מסכימה עם האמירה הזאת בכלל. כשהתחלתי את הלוק היום, אז כן הנחתי טיפה צלליות במעבר בשקע של העין, כדי שזה יעזור עם הטשטוש, אבל בדיעבד אני חושבת שגם יכלתי בלי. אולי הצלליות כאילו נותנות לזה את העוד אקסטרה, אבל לגמרי יכלתי בלי. הירוק הזה, כמו שאתם רואים, הוא באמת נורא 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 מרשים על האף-אף. לקחתי בעצם את הבייקר, שזה מין אפור כאה, שאני עכשיו בדיעבד ממש מתחרטת שלא לקחתי גם את השחור, כי הוא נראה מהמם. ואת הגוון אפרודיטי, לא, לא, סליחה, למה אמרתי אפרודיטי? So what's אפרודיטי? רגע, עשיתי טעות. Oh, it is Aphrodite. Glam Attack זה שם הסדרה בעצם של הצלליות קרם. הם כולם Glam Attack. אז הגוון הוא באמת Aphrodite, זה מין שמפניה ורדרד. בכל זאת אמרתי, ננסה גוון שהוא לביש יותר. ופשוט לקחתי אותו, כמו שאתם רואים, כאילו בכל הזווית, ממש טשטשתי מעל השקע כזה. לגבי המרקם שלהם, הם לא מתפוררים כמו הסטילה. אין לי פולאוט בכלל, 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 בכלל. מבחינת עמידות, אני עוד לא איתם כל היום, אבל ברור לי שזה הולך להיות מוצר סופר עמיד. אם אני אגע בזה עכשיו, אני יכולה לראות שזה כבר לגמרי התייבש, אבל it's not crusty, כאילו הסטילה, ברגע שהוא מתייבש, ברגע שנוגעים בו, אז הוא מתחיל להתפורר ולהשאיר ממש חתיכות על הפנים. וזה מה שקורה במהלך היום עם אלה של הסטילה, שאני גם מאוד אוהבת. בהשוואה לאלה, כי כולם משווים, אני חושבת שאלה באמת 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 יותר טובים, ואני ממש ממש מרוצה מהם, ברמה של נראה לי שאני אפילו יזמין עוד. בואו נדבר עכשיו על מוצרי השפתיים. אז אני ממש ממש התאכזבתי לראות את הגוונים. אני חושבת שהגוונים מאוד מאוד יפים, אבל כמו שאמרתי, הם משעממים רצח לליידי גאגה. אני ציפיתי לראות קצת יותר צבע, משהו אולי נורא נורא כהה, משהו נורא נורא זוהר, פוקסיה, סגול, לא יודעת, כחול כהה, כאילו ציפיתי באמת לראות משהו, you know, ליידי גאגה. בחרתי ללכת קודם כל על הגוון קורסט, שזה גוון נוד קלאסי, אפרסקי, אבל באמת מה שעל השפתיים שלי היום, זה הרבה יותר ריגש אותי כשראיתי אותו, ישר איך שראיתי את הגוון, אמרתי, זה, קוראים לו סקרים, זה גוון שנראה מאוד מאוד סגול כהה, אבל בפועל כשעושים לו את הסוואץ' רואים שהוא טיפונת מתבהר בסוואץ', למרות שזה סופר פיגמנטי לגלוס, עדיין זה גלוס ועדיין זה לא אטום לגמרי, ולכן הוא נהיה טיפונת יותר בהיר, ואני חושבת שהגוון מושלם. כאילו אני חשבתי שזה יהיה הרבה יותר כהה והרבה יותר דרמטי, אז קצת התאכזבתי שזה לא מה שציפיתי. מצד שני אני חושבת שהוא הרבה יותר לביש ממה שציפיתי, אז אני ממש ממש שמחה. לגבי הפורמולה, אני מאוהבת בפורמולה. שמעתי אנשים אומרים שזה דביק להם מדי, אני לא חושבת שזה דביק בכלל. כן, יש לו את המעט דביקות שהוא מספיק להתאפס על השפה, ואני לא מפחדת שהוא יברח לי, וכמו שאתם רואים, הוא לא על השיניים. בכלל. בכלל בכלל, זה כאילו מדהים שהוא לא הגיע לי לשיניים. כאילו עם הזמן הוא נהיה לי יותר ויותר נעים גם על השפתיים. יש לו את הטיפונת דביקות שצריך כדי שזה ייתפס. מצד שני לא דביק שאני חושבת שכאילו השיער, בוא נראה. זה ייתפס? קצת נדבק. זה קצת נדבק, אבל זה לא נורא, כאילו, זה ממש ממש לא נורא, זה לא ברמה שזה מפריע לי לשפתיים, זה לא כמו ליפ גלאס. אז גם, אם קצת התאכזבתי כאילו מהגוונים באתר, אחרי שניסיתי את הפורמולה, אני כל כך אוהבת אותה, שאני חושבת שאני אזמין עוד גם. זה שזה מגיע לארץ, זה שהמחירים בעברית, וזה שאם אני עושה הזמנה גדולה אני מקבלת משלוח גם בחינם, אין סיבה שאני לא אזמין עוד, אני ממש ממש מרוצה מהכל. אז אולי בניגוד למה ששמעתם קצת ברשת, הדעה שלי טיפונת שונה, אני באמת באמת נורא נורא מרוצה מהמוצרים. אני חושבת שזאת השקה מהממת, נהדרת, אולי לא משדרת לי את מה שאני ציפיתי לקבל, אבל יכול להיות שליידי גאגה גם במקום אחר בחיים שלה, וזה בסדר, והיא רוצה לשדר משהו אחר, וזה בסדר, ואולי כל העולם מצפה ממנה משהו מסוים, והיא דווקא רוצה לבוא ולהגיד, לא, חבר'ה, התבגרתי, אני לא עושה צחוק מעצמי, אני לא עושה פה גימיק, אני עושה מותג איפור,
באמת עם מוצרים איכותיים וטובים, וזה המסר של ליידי גאגה כנראה. ואני חושבת שבהזדמנות הזו אני צריכה להגיד לך, לליידי גאגה, אם את רואה את הסרטון הזה, את לא מבינה עברית ואת בטוח גם לא תראי את הסרטון הזה, אבל באמת באמת כל הכבוד. בתור מישהי שעובדת עליין משלי, אני ממש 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 חושבת שעשית עבודה נהדרת. כמובן שהיה לך את התקציב to back you up girl, אבל בכל זאת אני חושבת שההשקה שלך, אגב, הרבה יותר טובה משל ריאנה. That's my personal opinion. תשכחו לרשום לי בעצמכם בתגובות מה דעתכם על הליין של ליידי גאגה. מעניין אותי לשמוע מה הדעה שלכם, ואם יצא לכם לנסות את המוצרים, אז מה חוות דעת שלכם? אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון היום. לא לשכוח לעקוב אחריי באינסטגרם, לעשות סאבסקרייב לערוץ שלי, להפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו סרטונים, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!